עכשיו אני רק התחלתי לצלם. טוב, אני נמצא פה ביום שישי, התאריך 5/9. מי אתה מתעד את זה? 5/9 לספטמבר 2025. יש פה כמות רצינית מאוד של משטרה וכיבוי אש, ויש מלא שכנים שעכשיו יורדים למטה לוודא לראות מה קרה. חוסמים פה את הציר של התנועה של כל ציר רפאל איתן 4. כמות רצינית של אנשים. כמה אמבולנסים יש פה? 1, 2, 3. יש פה משטרה 1, 2, 3, גם ברפאל איתן 4. חוסמים פה את הציר. יש פה מישהו עם אלונקה. מעניין מה הולך פה, אי אפשר לדעת מה הולך פה. אני מקווה שכולם פה בסדר. יום שישי היום, אכלנו ארוחת שישי, נהנינו. מקווה שאין פה איזה התראה על איזה מחבל, על איזה חפץ חשוד. תכף נדע, נראה מה קורה פה. אני מפסיק לצלם, אני גם ארד עוד מעט למטה, אני אוודא מה קורה למטה, אני תכף אשאל. הנה, יש פה חבורה קטנה של 2 אנשים עם תיק של אמבולנס, והנה לקחו מישהו גם פה. רגע, אני אוציא את היד שאני אוכל לצלם הכל. הנה, מעניין מה קרה לבן אדם הזה, מה עובר לעצמו, מה זה כל המשטר, כמה אבל בשביל כזה דבר שצריך אלונקה עם 4 ניידות משטרה, חוסמים פה את הציר. מעניין מה באמת קרה פה. אולי זה מקרה של רצח, אולי מישהו יקם מישהו. מה עוד יכול לעלות לכם בראש? אני מקווה שהכל בסדר, למה אנחנו חיים פה בסביבה יחסית טובה, נעימה. הנה עוד מכוניות ועוד מכוניות. הנה עוד מעט יפנו את אני מקווה שיתנו לאט לאט. אתה רוצה להגיד משהו למצלמה? אתה רוצה להגיד את משהו? אני לא. גם אתה לא? אני מקווה שלאט לאט יצאו מפה המכוניות המשטרות והכל יתפזר פה, כל המקהלה. אני באתי לתעד לקראת סוף היום, לקראת סוף הערב. הניידות פה נמצאות כבר איזה סביב חצי שעה, 3/4 שעה, מנסים לדעת מה הולך פה. הנה עוד אנשים יורדים למטה לוודאות לראות מה קורה. אנשים עובדים מהצד. מעניין מה הלך פה באמת. תגיד בסוף. כנראה, הנה שכן טוב שלי, הנה מקומה שלישית, אמרו לו אל תתערב, אבל אני רואה שבכל זאת, הנה הוא ברר, תכף הוא יחזור, הוא יגיד לנו מה קרה. רגע, מה? נגמר הסרט, הוא אומר לנו, נגמר הסרט. כנראה נגמר הבן אדם. לא, הבן אדם היה בהכרה. הבן אדם היה בהכרה, אני רואה שהכל בסדר, רק לקחו אותו באלונקה. הנה, מתחילים לפנות את השטח. יום שישי, שיהיה לכולם, שבת שלום. שאו ברכה, שמרו על עצמכם. שהבן אדם יצא מזה בשלום, שהכל יהיה בסדר. שמור עלינו ועל עתידנו. תגיד בסוף.
כן אביעדי, אוי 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 אוי, לאט לאט. תראו כמה מכוניות ועוד מכוניות. כן אביעד, מה אתה רוצה שאני אגיד למצלמה? אוי ואי ואי, אוי ואי ואי. יש פה אנשים שיש להם חוסר סבלנות, שימו לב, שימו לב. איזה חוסר סבלנות של אנשים. אני מקווה שהבן אדם הזה בהכרה והוא יהיה בסדר. הוא היה בסדר, והיו ישר נוסעים באמבולנס. אני רואה שעוד מחכים. כן. אולי יש פה עוד משהו מעבר לבן אדם הזה. הנה עוד אנשים יורדים למטה, עוד אנשים רוצים לברר. אנשים רואים את הצ'קלקות, ואנשים מתחילים לאט לאט בפייסבוק לעלות, לראות מה הולך פה. שימו לב, שימו לב. לאיפה אתה מעלה את זה? בפייסבוק? לא, אני מעלה ליוטיוב ששאר האנשים צריכים לראות, לוודות. תראו, אני מקווה שזה לא עניין של איזה רצח או ענייני כספים או ענייני... מה עוד אפשר לעלות בדעתי? וואי וואי, מה זה כל הבלגן הזה? הנה עוד מכוניות ועוד מכוניות. וואי וואי, איזה ציר ענק. כנראה יש פה עוד משהו מעבר לזה. הנה, מעדכנים את הבן אדם שם. למה הבן אדם הזה מתערב? הנה, אני אקריב לכם את הזום, אני אעשה לכם זום אין. אנשים מתלוננים, אנשים רוצים להיכנס לבניין, אבל חוסמים פה את הכניסה לבניין. ברפאל איתן 6 עומדת פה ניידת משטרה, והנה זה נראה לי מכונית סובארו רוצה להיכנס לרפאל איתן 6. הנה נותנים לה. וואי וואי, חבר'ה, תראו איזה פקקים ענקיים יש שם. וואי וואי, כל ציר רפאל איתן 4, כל ציר רפאל איתן פקקים עצומים מתחילת איך קוראים לזה? מתחילת רחוב רפאל איתן, שזה אפילו נראה לי מכיוון כיכר הקקטוסים. פקקים עצומים. אני רואה שלאט לאט מתחילים לפנות פה את התנועה. לא ראיתי הרבה זמן פקקים כאלה רציניים. כאילו מפנים פה את השטח. שימו לב. התראה. אבל למה האמבולנס לא נוסע? אני לא מבין. הנה האמבולנס לאט לאט, אני לא מבין. הם מתווכחים פה עם האמבולנס שייתן לאנשים לנסוע. מצד ימין הניידות עוברות פה, נותנים לאנשים פה להיכנס לבניינים לאט לאט ולחניות, שנדע ימים טובים יותר. וואי, הנה עוד מגן דוד באחד ברפאל איתן 6 עכשיו יצא. כנראה מדובר פה בזירת קרב. צהוב אחד לבן, עם סירנה לבן. טוב, אני רואה כולם מתפנים לאט לאט, מפנים את השטח. מי בא לפה? לא, הוא לא בא אלינו. חבר'ה, אני גם מתפנה לאט לאט. אני רוצה להמשיך לאכול את הלזניה שלי, שאשתי הכינה. אז הוא לא בא אלינו. פשוט הוא חסם כנראה את הצומת, ומפנה את הצומת שאנשים ימשיכו להיכנס לחניות שלהם ולדברים שלהם ולעיסוקים שלהם.
אם יש פקקים. את רוצה להגיד גם איזה משהו, יש לך משהו שעולה בדעתך? לא, תודה. אשתי היקרה, שיהיה לך שבת שלום. אני אשמרת על זכות השתיקה. טוב, יאללה חבר'ה, אני צריך לכבות. אני מעלה את זה לליאב שובב? לליאב הקשקשן. תחת נועם דבורה, שיהיה בהצלחה.